אדם יכול להתהלך בעולם הזה בהרגשה של כאילו שכוח, שכוח, כן, הקדוש ברוך הוא שכח ממנו, אחים יקרים, אבל אין דבר כזה. אין מציאות כזאת, תדע לך, בכל צרתם לא צר. בכל צרתם לא צר, מה שאתה עובר, תדע לך, הקדוש ברוך הוא איתך. איתך אני, להצילך נאום השם. זה יכול להיראות כחושך ענן וערפל. אבל אתה צריך להאמין, אתה אף פעם לא לבד. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. זה לא משנה מה, איך, כמה ולמה. השם נמצא בכל מקום. והוא מצפה לנו לתפילה שלנו, לשיחה, שתדבר איתו, שתספר לו, שתפרט לפניו מה עובר עליך. אבא רוצה קשר עם הבן שלו. אבל היום ישראל נמצאו בשיבוד מצרים נורא והיום. חושך. חושך. זה היה נראה כאילו את השם זרק אותם. מה אנשים עברו בשואה? זה היה נראה כאילו חלילה השם עזב את הארץ. האם אכן כן? היו צדיקים בשואה שיעידו שבחיים שלהם לא הרגישו קרבת אלוקים כמו באותם שעות שהיה להם שם. האדמו"ר מפיאסצנה עליו השלום, שהיה בשואה וגידל דור של ילדים. ילדים, הוא היה רבה של ילדים, אדמו"ר של ילדים. הוא אמר, אני רוצה חסידים, רק ילדים. אני לא צריך אנשים גדולים. היו באים גדולים לקבל אצלו להיות חסידים שלו. הוא אמר לו, לכו, לכו. אתם כבר גדלתם עקום, אני רוצה מגיל קטן. תלמידים שלו, ילדים, הראיות היו. מה הם עברו בשואה? איזה מכתבים הוא השאיר לתלמידים, לילדים? איזה הראיות הם היו? איזה גילוי שכינה הם הרגישו, אי אפשר לתפוס את זה בשכל בכלל. לא שאני לא אומר שזה קשה, זה קשה מנסוע, זה מטורף, זה צריך להיות ממש הראיות ים לעבור את זה. אבל רבותיי, צריכים לדעת שמי שיודע לנצל רגעים כאלה של חושך, זה הימים הכי גדולים שלו בחיים שלו.